התזונה, אז הזכרתי שם על הפינג'יטין ועל ההיסטור להקטוס את הכלבה שלי יכלה לי את הראש. בקיצור, הפינג'יטין ואיזה... אומייגאד, אתם יודעים מה, אני אכניס את הכלבה עכשיו רגע. ילדה הזאת, אוח, אני מתה עליה, אני גם אספר לכם מה קרה לה תכף. בוש, בוש, את כזאת חמודה, שהיא סוגיות, בוש, בוש, אוח, חברה שלי, עשתה אותי לסבית. דני. טוב, שנייה, אני אוציא אותה חוצה, אני אוציא אותה חוצה, למה היא לא תיתן לי לעשות ASMR. בקיצור, אני חייבת לספר לכם כמה קרה לה. למה יש לה את ה... לפני איזה שבוע וחצי. לכי כבר, זה עצבים. לפני איזה שבוע וחצי, שבוע וחצי. סתם הלכתי איתה לטייל, וקודם כל יש לנו פה חורף. אחד המטורפים, אנשים קנדים שהיו פה שנים, אמרו ששנים ל-30-40 שנה לא היה להם ככה. היה לנו פה שלגים מטורפים. שבוע היה פה שלג, עשוי שלג, כאילו ככה הגיע לי עד פה, עד הבטן, בצורה עשויה. נכון, אתם חושבים זה קנדה בטח קר, לא, אבל פה בוונקובר מקבלים קצת טיפה שלג, אם בכלל. החורף היה לנו מלא. בקיצור, אז יום אחד אני וחברה שלי, עם הכלבה שלה והכלבה שלי, הלכנו לטייל מסביב ל... או, אני אשים אתכם לליג. שם לב שהיא צולעת, הכלבה פתאום צולעת. אמרנו, בסדר, אולי כמה, לא יודעת מה אתה, כאב אותה, אז... איך אומרים? פה, פה שלה, נו. whatever, את הרגל שלה. איך קוראים לזה, נו? איך קוראים לרגל של הכלבים, תגידו לי. בקיצור, למחרת, מתעורר בבוקר, פה. החלק התחתון שלה של הרגל מנופח, מנופח הזוי. נלחץ לה, אבל אמרנו, בסדר, בטח רקמת העקב. כל טוב. למחרת ניתן לה לנוח, וזה זה לא נוציא אותה היום. למחרת, מה שקרה, כמה פתאום נפוח לה מהכתף עד למטה, ככה נפיחות. מה זה לחץ? כבר התחלנו להילחץ. עכשיו, באותו יום, הייתי אמורה לעלות לה... מאונט בנסון זה גבעה אר שאנחנו עולים, מטפסים שם 8 קילומטר, 4 למעלה, 4 למטה, תמיד עושים את זה. אז בקיצור, באו לחברים שלי, השאירו את הילדה הקטנה שלהם פה, גם הצטרף אלינו איזה ילד פה חדש רוסי. בא איתנו שתיהם פה בבית, קצת מדברים וזה, פתאום הכלבה באה להגיד שלום, עלתה עם שתי רגליים על הספה, פתאום היא כאילו מתעלפת, החזקתי אותה, היא טלפה לי ביד, שמתי אותה למטה, ככה על הצד, שכבה על השטיח, עשתה פיפי, הקיעה, וואי, אמרתי להם, טוב חברים, תלכו בלעדיי. הלכו בלעדיי. לקחתי אותה ל... וואי, יש לנו שלג עוד פעם, תכף אראה לכם. קיצור, על מה אני דיברתי? לקחתי אותה לבית חולים לאמרג'נסי. ווואי וואי וואי וואי. אמרו לי, קודם כל היה לה חום עזוב, חום מטורף. אמרו לי, אם לא הייתי מביאה אותה, הייתה מתה. מה שקרה, איכשהו היא קיבלה אינפקשן, דלקת. שממש נכנס לה, התחיל להתפשט לה מהר מהר, ויכלה למות. קיצור, מה שעשו, קודם כל הורידו לה את החום, כי החום זה מה שכאילו גרם לה כמעט למות באותו יום. השארתי אותה שם כמובן, הורידו לה את החום. זה במיטה, קיצור, הורידו לה את החום, הביאו לה אנטיביוטיקה חזקה בטירוף. זהו, בסוף גם גילו לה ביד, איפה שעלה את כל הנפיחות הזאת, איפה שכביכול נכנס הדלקת, לא יודעים מאיפה, מה, אבל נכנס,
היה לה מלא ככה חתיכה של אור מת. אז גזרו לה את האור, ואז תפרו לה כאילו את האור, אחר יומיים, אם מרוב שהיא ככה אקטיב וזה, התפרים נפלו. אז עכשיו בינתיים אנחנו מחכים ככה שזה יחלה מעצמו. התחלה ניסו לדחוף לנו, לשים לה אישור, הם שמים אור קנגורו או משהו, להחיות את זה יותר מהר, אבל הדבר הזה עוד תועפות. כל הבלגן הזה כבר עלה לנו איזה $2,000. וואו, קיצור, מה זה הזוי? גם פתחתי פאנד מי... קשה. וואי, נו, באמת. סיפור, מה זה לא... מה זה לא צפוי? הייתה פה חודש הכלבה הכי אנרגטי בעולם, ומפה לשם כמעט מתה לי בידיים. קיצור, עכשיו היא עושה יותר טוב, והקון הזה יש לה בראש, זה כדי שהיא לא תלקק את ה... את היד שלה, איפה שיש לה את ה... את הגבס הזה, את ה... נו, איך קוראים לזה? את הפלסטרים האלה ואת הדברים שלה. וזהו. קווה שיהיה טוב, מה אני אגיד לכם. ואצלנו גם, לא יודעת מה עם הקובד אצלכם, הקורונה, כי אני כבר חדשות, לא רואה כבר שנים, אבל אצלנו העריכו את הבית ספר. הילדים יצאו לחופש גדול של קריסמס, והיו אמורים לחזור ביום שלישי, ועכשיו העריכו בעוד שבוע. אז נראה, אני מקווה שלא יעריכו שוב, אבל זה מה יש. קיצור, אמרתי, אני אראה לכם שלג, אז חכו שני, אני אראה לכם שלג. הנה, אתם רואים? עוד פעם מתחיל לרדת שלג. ככה מתחיל, מפסיק, פתאום גשם, פתאום זה. זה עכשיו כלום. הכל היה פה מפוצץ שלג. היה פה מלא. הנה, בגודל של השיח, האמצעי שם אצלנו, פה השיח הזה, השיח הזה, זה. ככה היה הכל מפוצץ בשלג. זה כבר איזה שמועיים לאחר מכן. אז זה. זה נחמד וחמוד ליומיים שלוש, ואז יאללה, שיגמר. זה לגבי הכלבה והשלג, שבכלל לא רציתי לדבר על זה, אבל נכנס לנו. אז... בקיצור, רציתי להגיד לכם לגבי הבינג' איטינג הזה שלי. קודם כל אני אלך קצת אחורה בזמן, קצת סיפור אישי למי שרוצה להכיר אותי. אני גם אגיד לכם למה אספרת לכם. קודם כל, כשהייתי קטנה, מדברת עירים בת. וואי, הכלבה אכלה לי את הראש. שנייה, אני אקח אותה למעלה. יאללה, זהו. שמתי אותה בכלוב, עכשיו היא לא תאכל לנו את הראש. עבדתי עליה. לקחתי חטיפים, נתתי לה אחד, ואז הובלתי אותה לכלוב, דחפתי אותה. סתם. לא סתם באמת, אבל זה המקום שישנה בו, וזה המקום שלה. יש לה שם קריות, שמחה, עצמות, קיצר, זה כמו המלונית שלה. אוקיי, בלבה. קיצור, יש הייתי משתנה בת 13, 13.5, 14, נקלעתי. עשיתי סמים. קיצור, מפה לשם הכרתי איזה ילד שהיה חדש בשכונה, והוא הכיר לי איזה מבוגר, אדם נורא מבוגר ונצלן, כן? שהכניס אותו לסמים, סמים קשים, והוא הכניס אותי לסמים קשים. סמים קשים זה אירואין, וממש כשהייתי קטנה הייתי משתמשת בסמים נורא קשים, וכן, ממש כמה שנים לפחות, 3-4 שנים, שמים קשים באירואין ומזריקה והכל. למה אני אומרת לכם? כי אולי זה קשור לסיפור של הבינג' שיש לי אופי נורא התמכרותי, נכון? יש אנשים שמתמכרים מהר לדברים ויש אנשים שלא. באמת, זה גם קשור לגנטיקה, כי קיצור, אני יש לי אופי נורא התמכרותי. אפילו שההורים שלי הם לא סמים ולא כלום, אבל אני אישית יכולה להתמכר לכל דבר, ונורא מהר. זה. וגם רציתי גם ככה לספר לכם שלא יודעת איפה אתם כיום, באיזה מצב אתם, אולי אתם מכירים אנשים, אבל אפשר לצאת מזה. אני יצאתי מסמים נורא קשים, בגין נורא קשה, בהתמכרויות, ואז היה לי התמכרות לאלכוהול, והיה לי חבר שקיצור היה לי... ניצול מיני, קיצור, היה לי הרבה. הייתה לי ילדות של ההיסטוריה. ילדות לא הייתה לי. היה לי בית זונות, ילדות לא הייתה לי.
ואני יצאתי מזה והשתקמתי, ועכשיו אני דוגמה אישית לכל דבר ועניין. אני הגיעה בעצמי, גם אימא, ואפשר לצאת מזה, מהכל אפשר לצאת, צריך כוח הרצון ואמונה ו... רשת תמיכה, ההורים שלי תמיד היו שם בשבילי, והם תמיד הם תמכו לי, שזה ממש עוזר. וזהו, גם זה אם אתם רוצים, אוכל גם לעומק מתי שלא לספר, אם זה יכול להועיל למישהו מכם. קיצור, מה שקרה לי, אף פעם לא הייתי בקטע של דיאטות, כושר, אני לא ידעתי מי ממו. ידעתי בכללי, זה כבר אחרי זה שיצאתי מהסמים, אחרי 18, ידעתי בכללי, אני רוצה לראות טוב, סבבה. לא ידעתי כלום על דיאטה. מכון כושר מבחינתי, חשבתי שמשקולות, להרמת משקולות, זה רק לגברים, לבנים ומה לי ובכלל. לא חשבתי על זה. בעליל, זה ככה, איך שראיתי את הדברים. זהו, ואז נכנסתי להיריון. היה לי הרעיון, היה לי קשה מבחינה נפשית, ממצב שאימא שלי דואגת לי ועושה לי הכל, פתאום אני לבד בלי אימא שלי, בלי אבא שלי, ונולד משהו קטן כזה שפתאום צריך לדאוג לו. לאף אחד כבר לא אכפת ממני, ואני פתאום צריכה להיות שצריכה לדאוג לילד קטן, לכל העולם ואשתו. קיצור, היה לי ממש קשה עם המעבר הזה. בסדר, אבל יצאתי... יצא לעולם הבכור, ואני בהיריון, וואה, מה זה אכלתי? קודם כל, לפני זה אף פעם לא הייתי בן אדם של מתוקים, של שוקולדים. תמיד העדפתי איזה פיטה טובה, איזה שוהרמה, בשר, דברים, אוכל, לא אכפת לי משוקולדים. בהיריון כן התחלתי לזלול מתוקים וזה, שמנתי מלא, הגעתי לאיזה 80 קילו, 85 קילו הגעתי בהיריון. מה שמן הסתם היה לי קשה לסחוב את זה, כי אף פעם לא הייתי באמת שמנה, אבל פתאום להרגיש את ה-80 קילו היה קשה. התינוק יצא ועדיין יש עודף של משקל, ופתאום קשה ללכת, קשה לזוז, קשה לעלות במדרגות. היה לי ממש קשה להתנהל ביום-יום, פשוט ככה. וזהו. אז פתאום מפה לשם... מה הוביל לי את זה? מה הוביל לי את זה בעצם? וואי, כל הסיפורים מתחברים. זה מה שקורה כשאני מספרת סיפור, ואני לא ככה עושה לעצמי הכנה מראש על דף ועל מה אני אדבר. פתאום דברים צצים. אבל לא משנה. אני אזרום עם זה. אם אני אתחיל להגיע למצב שאני צריכה לערוך יותר מדע עריכות בסרטונים, אני פשוט לא יוציא אותם, כי הזמן שלי עוזל פה ילדים גם בבית והכל. בקיצור, יום אחד, מה ש... הקש ששבר את גב הגמל, ככה אומרים נכון, יום אחד הלכתי עם בעלי בחוץ, בטיילת, וראיתי מישהי הולכת מלאה, עם טייט שחור, אבל היא הייתה שמנה כזאת, ואני עושה לו, תסתכל, איזה שמנה היא הולכת עם טייט שחור. בעלי שתק. מסתכל עליי ושתק. אני לא מבינה מה, פתאום מסתכלת עליי. אותו תחת גדול ענק, אותו טייט שחור, ואני אפילו יותר, נראית יותר גרוע ממנה. אמרתי, וואו, לא הייתה לי מודעות לעצמי בעליל. אמרתי, זהו. מאותו רגע אמרתי, הגיע הזמן לעשות שינוי. כן, התחלתי לחפור, נכנסתי לאינטרנט, חפרתי. התחלתי קצת להתאמן, קניתי לעצמי גם את הבופלק, זה המשקולות האלה. adjustable dumbbells, הנה אשים פה תמונה, קישור, זה גם בנפרד, אני אעשה וידאו על אימונים מהבית. קיצור, קניתי את הבופלק, התחלתי להתאמן, ישר התאהבתי בדברים האלה, וכל טוב. עכשיו, מבחינת זונה, גם עשיתי, חיפשתי, ונעתי למסקנה שאני רוצה לעשות לא קרב דיאט, אז ככה דיאטה בדלת פחמימות. עכשיו לא, גם עשיתי את זה בתנאים שלי, לא כל כך לא קיטו ולא זה, אבל הורדתי פחמימות. בסדר, הורדתי את כל הסוכר, לא ממתקים, לא כלום, לאט לאט גם הורדתי פסטה, הורדתי אורז, בקושי לחם, אולי זה פרוסת, חצי פרוסת לחם ביום.
עכשיו בהתחלה, כשככה הורדתי את כל הסוכרים, מה שקרה היה פלא. פתאום נעלמו לי, לא היו לי כאבי ראש, לא הרגשתי נפוחה, לא היה לי כלום. עכשיו דברים שהיו לי, כשהגעתי לפה, כשילדתי וכנראה מעודף משקל, היה לי מלא פצעונים קטנים כאלה, ככה על היד, הקטנים המעצבנים האלה. כשוויתרתי על הסוכר, נעלם. גם תמיד היה לי, מי שיודע בנות על מה אני מדברת, אתן יודעות, פטריה בנרתיק. אין סנזורה. טוב שיוטיוב לא יוכלו לחבות לוותר. להוריד את הסרטונים שלי, כי הם לא מבינים עברית. לכם יוטיוב, יאללה. יצאו פטריה בנרתיק, שתמיד הייתה בהולכת, וזה לא קשור להיגיינה, כי אני תמיד הייתי נקייה, מתקלחת, תמיד היה לי חשוב. זה מתחיל מבפני לגוף, זה דלקתיות שבאה מהגוף, תזונה וזה. זה לא הבנתי, וזה גם מהסוכר. שהעסקתי את הסוכר כבר שנים, אני כבר כמה שנים, מלא שנים, ולא היה לי פעם אחת לא חזר. הייתה לי גם אישי פטריה באגודל, שנים הייתה לי שחור כזה מחצי אגודל, ואף פעם לא עבר, לא עבר, לא עבר, פתאום עבר. פתאום פלאים, ניסים ונפלאות קרו לי. מעולה. אבל אני, כמו מחור אמיתי, הייתי צריכה לקחת איזה צעד קדימה. התחלתי להיות שרוטה, בקטע שאפילו קטשופ. אני לא קניתי קטשופ לבית, כי אמרתי, יש שם סוכר. קיצור, לא קניתי שום סוכרים, שום כלום, שום כלום. ובשלב מסוים, אחרי שעשיתי את זה בשלב מסוים, כמה שנים, איזה שנה, שנתיים, שנתיים נראה לי החזקתי, לא יודעת, פתאום התחלתי להיות קצת עצבנית וכזאת מורמרת וכזה עצבים כזה. קודם כל, כן, לא חשוב לציין, הנה אני עושה פה תמונה, כמה תמונות של איך שהייתי. תמונות! ככה הייתי, אחת טובה וממש למות מהלכת. אבל לא הייתי שמחה. זה ככה היה לי האור הנורא אדום, אני דלקה לי, אני לא שמחה. אוקיי, ועכשיו גם מה קרה? אני מבינה בדיעבד עכשיו שהגוף שלי היה בתחזוקת קלוריות נורא נמוכה. התאמנתי מלא ולא אכלתי מספיק. עכשיו לא היה לי דרך לדעת את זה, כי אני בזמנו לא חשבתי בכלל מה אני אוכלת וכמה קלוריות. פשוט בגדול, אכלתי מלא ירקות עם הארוחה, לא נגעתי במתוקים, לא נגעתי ביותר מדי דברים לא שמן עמוק ולא כל הדברים האלה. אכלתי נורא נקי, קצת קלוריות, והתאמנתי מלא. הגוף היה במחסור. מה שכן, הייתי, אהבתי חמת בוטנים. אז הייתי יושבת, סוף כל יום הייתי יושבת עם הקופסה של חמת בוטנים ואוכלת ככה עם הכפית מהזה. עכשיו בשלב מסוים, קיצור, זה חפירה מתמשכת, אבל יום אחד, אני אגיע ליום אחד, ישבתי, קניתי חפיסה כזאת, ז'אר, של פינה באטר, אדם, הנה תמונה, אדם ספינה באטר, קילו. ישבתי בישיבה אחת, אכלתי מהכפית, פירקתי, תקשיבו, חברים, פירקתי, וואי, מה זה, השר שלי נתקע? אוקיי, פירקתי קילו שלם של חמת בוטנים עם הקף, קילו, עכשיו שתבינו, בקף אחת של חמת בוטנים, קף שטוחה, יש 100 קלוריות. שומן זה מפוצץ, יש שם מלא מלא שומן, מלא קלוריות. קיצור, אני אכלתי את כל החפיסה, שבואו נחשב לכם. מה אני אחשב לכם? איך אני אחשב לכם? רגע. 150 גרם, וואו, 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 וואו. קיצור, יש שם, וואו, יש שם איזה 7,000-8,000 קלוריות בקופסה. תקעתי את זה. כמובן הרגשתי חרה, הרגשתי על הפנים והרגשתי על הפרצוף, אבל וואו, כנראה הגוף שלי היה זקוק לקלוריות. מפה לשם, קרה עוד כמה פעמים. וזהו, יום אחד, לא זוכרת איך בדיוק היה שהגעתי למתוקים, אבל זה כבר קרה לא כזה מזמן, לפני איזה שנה, שנה וקצת, בסביבות היום הולדת שלי, שנה שעברה. לא זוכרת איך, אבל פתאום טעמתי משהו מתוק אחרי שלא אכלתי את זה כמה שנים. תקשיבו, התפוצצתי. אני באותו יום אכלתי כל דבר מתוק ולא מתוק וכן מתוק וכל דבר שהיה לי בבית. ואותו יום נראה לי תקעתי איזה 20,000 קלוריות.
כמו חיה, התחלתי לאכול, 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 לזלול, כמו חיה לזלול, לא יכולתי להפסיק. כאילו, לא יודעת, הרגשתי כאילו משהו שולט בי, ולא יכול להפסיק לאכול. זה ככה אפשרתי לעצמי. זה נמשך כמה ימים. זוללת, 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 זוללת. ואז עשיתי חיפוש על הבינג' איטינג, שזה תופעת זלילה. ותופעת זלילה שבדרך כלל קורית לאנשים שריסטריקטר דיאט, שמקבילים את הקלוריות שלהם. מה שקורה לכולנו, לכל בן אדם, אדם ואדם, יש בפנים מין חיה. חיית הישרדות. החיה הזאת תפקידה לשרוד. נכון? תפקידה לאכול, לישון, לקיים יחסי מין, כל דברים האלה, דברים הכי בסיסיים, זה ככה. וזהו, מה שקורה, כשמגבילים את הקלוריות לגוף, החיה הזאת בפנים, כשיש לה הזדמנות לקפוץ על הקלוריות, היא תאגור כמה שיותר, כי היא לא יודעת מה יהיה הצעד הבא, היא לא יודעת מתי עוד פעם, הגוף לא יקבל קלוריות. הרי מה היה קורה פעם? פעם כשאנשים היו צדים, ולא היה כל הולכים לחנות, הכל כל כך זמין, אפשר לקנות אוכל, אפשר, הנה, היום עושים פה צ'ו צ'ו צ'ו, מזמינים באינטרנט, skip the dishes, 10 דקות מגיעים אליך הביתה עם אוכל, מה שהזמנת, הנה, הכי פשוט. פעם לא היה. פעם היו צדים, איזה בשר או משהו, היו אוכלים, מתפוצצים, אוכלים מלא, כי לא ידעו מתי פעם הבאה, הם יכולו לאכול אוכל. זה בדיוק מה שקורה בפנוכו. אז אני הבנתי. אז קודם כל, כשהבנתי את זה, אני הבנתי שאני לא משוגעת, שאני לא נכנס בשום יצר, שזה פשוט תהליך טבעי של הגוף שלי. הגוף שלי פשוט, החיה שלי, שזה חלק ממני, פשוט עושה את העבודה שלה. מאגרת אוכל, כי חושבת אולי מתי שכבר לא יהיה אוכל, כמו שאולי אני לא אספק מספיק קלוריות לגוף. אז הגוף שלי פשוט מתפקד כמו שצריך, שזה כבר מעולה, יפה. קיצור, אז בהתחלה, כשהבנתי את זה, אני הבנתי שוואלה, אני צריכה לתת לגוף שלי עוד קלוריות, אז באמת עשיתי ככה כמה שבועות, ואפילו איזה חודש-חודשיים של מאזן, אז הייתי, אמרתי, אני אוכל, יוכל, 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 עד שאני שבעה. ואני הייתי כחודשיים אוכלת כמות מטורפת של קלוריות. הייתי כל כך אוכלת, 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 ולא הייתי מרגישה שבעה. עדיין רעבה, עדיין רעבה, עדיין רעבה. אחרי כחודשיים, זה התאזן לי. כשאני עשית התהליך הזה של לתת, לאפשר לעצמי לאכול כל מה שאני רוצה, מה שאני רוצה, זה התאזן. בסופו של דבר, וואלה, אמרתי, זהו. הנה, עכשיו אני אוכל לי, כבר לא בא לי. מרגישה שבעה. לא בא לי, לא זה. שמה התאזן לי. ושמה אני עשיתי, גם קראתי ספר, קראתי כמה ספרים, ואני אשים פה את הספרים של הבינג' איטינג שקראתי. נורא עזרו לי באנגלית, אם אתם יכולים לשמוע על האיבוק או לקרוא, זה מעולה, אם אתם מאותה בעיה. קיצור, זהו, אני הבנתי שעכשיו זה משחק פנימי כזה. עכשיו כשאני כבר במצב מאוזן, ואני הגעתי למשקל יד שלי, אני לא ממש רזה ואני לא נזקקת למלא אוכל, עכשיו זה הזמן שלי להתאזן, ואני לא חייבת להקשיב לחיה הזאת שאומרת לי, אני רעבה, אני רעבה, אני רעבה. כי אחרי תקופה זה כבר נהיה הרגל כזה. אתם כאילו כבר רגילים לאכול, וכבר כאילו כבר הייתי אוכלת מלא, וכאילו מפוצצת בבטן, אבל כאילו עוד רעבה בראש. אז אמרתי, זה הזמן עכשיו לעשות להירגע, ופשוט כמה טיפים שעזרו לי אז להשתחרר מזה, ו... המטרה שלי הייתה לאכול כשאני רעבה ולהפסיק כשאני מלאה, נקודה. נשמע פשוט, נכון? זה מה שכולם צריכים לעשות. אבל וואלה, לא כזה קל. מה שכן עזר לי, הייתי לפני כל ארוחה, מתחילה בכוס מים, שותה כוס מים. גם אחרי כל ארוחה, שותה מים. מאוד. הייתי, הנה עכשיו כלל גם שלא מזמן שמתי, למה עוד פעם חזרתי קצת לבינג' איטינג פה ושם. אמרתי, אני אוכלת במודעות, אני אוכלת רק על השולחן במטבח, בלי טלפון. מה שקורה לי גם, הייתי הולכת לספה, מביאה אוכל,
יושבת ועושה כאילו דברים בטלפון ו... ופה ושם. עושה המסיתות מאוכל. אז עכשיו אני רק אוכלת בשולחן. בלי טלפון, בלי מסך, בלי כלום. אוכלת, וכשאני אוכלת, אני אוכלת לאט. אני מרגישה את האוכל, מתחברת לאוכל. כשאוכלים לאט, אחרי זה לוקח איזה רבע שעה שאוכל מגיע לקיבה, והקיבה ככה, צ'ו, צ'ו, עושה נורות למוח ואומרת, וואלה, סבעים, סבעים, לא צריך יותר לאכול. אז אם אתם אוכלים מלא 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 ברבע שעה, פתאום אתם מבינים אתם פוצצים. אבל אם אתם אוכלים לאט, אז אתם יכולים להפסיק כשאתם מלאים, כשאתם מספיק לכם. אז הנה, התחלתי לאכול לאט. ומה עוד? זהו, התחלתי גם עכשיו מתוקים, עכשיו אני לא רוצה יותר להגביל לעצמי. בשבילי אני הגעתי עם מסקנה, שכשאני מגבילה את האוכל שלי, אומרת לעצמי, אני יותר לא נגעת בשוקולד, אז פתאום אחרי שבועיים שלוש אני פוצצת ותוקעת כל שוקולד שיש בבית. אז את השוקולד הגבלתי, אמרתי, מישהו מציע לי פרוסת עוגה, או מישהו מציע לי, אומר נגיד, יאללה בוא נלך לבית קפה, והם אוכלים, לא יודעת, דונט, אני גם אוכל דונט. דונת אחד, אני אענה ממנו וזהו. כי אם אני אגיד לעצמי לא לדונת, אני שנים, הייתי אומרת לא לעוגות, לא לממתקים, והנה אנשים, כל מה שלא אכלתי שנים, חזר לי בעל ההיסטור ולהקתו. בקיצור, ננסה לעשות סדר בבלגן, למי שסובל מבינג' איטינג, הייתי ממליצה, קודם כל, אם אתם עוד בשלב ההתחלתי, תתפעו, קחו כמה שבועות, שבועיים, שלוש, ארבע, חמש, מה שהגוף שלכם צריך, לאכול, לאכול, פשוט תאכלו. תחזירו את הקלוריות לגוף, הגוף צריך את זה, כן? בשלב מסוים אתם תתחילו להרגיש ככה, כאילו יאללה, מספיק. הגוף קצת נרגע, הגוף קיבל כל מה שצריך, ואז כבר תתחילו. תעשו לעצמכם מיל פלן, תעשו לעצמכם תוכנית אכילה. עוד פעם, תסתכלו בווידאו של התזונה שעשיתי, תפענחו כמה אתם צריכים לאכול, תראו מה אתם רוצים לאכול, שנכנס לכם לכמה אתם צריכים לאכול, ותעקבו אחרי התוכנית שלכם. וככה לא תסתו, כי אם אתם יודעים להגיד שאתם עכשיו צריכים לאכול 2,000 קלוריות ביום, ואתם מרגישים כאילו צריכים לאכול, לא, לא, אתם יודעים שאתם לא צריכים עוד, ואתם יודעים שאתם לא אוכלים פחות, וגם לפעמים שחוזרים לישר, יש את ה... מפלצת הזאת יוצאת ואומרת, בא להיות, בא להיות, בא להיות, אבל זה כבר הרגל, אתם מבינים? אתם לא חייבים להקשיב לקול הזה. זה אותו קול שאומר לכם, אל תתאמנו, אל תשימו את הנעלי ספורט, תשבו, תראו סרט ותאכלו פופקורן. לא, תתחילו מחר, לא, אל תעשו היום, לא, אל תלכו למכון כושר. לא, אל תתחילו עם הבחורה, לא, הקול הזה צריך להשתיק אותו. יש לכם את המפלצת הזאת, שכל מה שהמפלצת רוצה, זה הנאה של הרגע, הנאה של הרגע, תגיד לכם, תפרקו את ההוגה הזאת, תשבו תראו סרט, אל תלכו להתאמן. המפלצת רוצה הנאה של רגע, ויש את אתכם, אתכם האמיתיים, שיודעים ומבינים שאם אתם עכשיו תתאמנו, אתם תרגישו טוב, שאם אתם תתאמנו שבוע, תראו תוצאות, חודש תראו תוצאות, כל החיים אתם תהיו בריאים, אתם מבינים? אז עוד דבר חשוב שלמדתי, שהמפלצת הזאת, הכל הזה בתוכנו שיש לכולנו, וזה לא רק קשור לאוכל, תמיד אומרת לנו, אל תעשו זה, כן תעשו זה, דברים שלא לא מועילים לנו. המפלצת הזאת היא חלק מאיתנו ואי אפשר להיפטר ממנה, לא יהיה ולא יקרה. מה שכן, זה חשוב להבין ולדעת, להפריד אותנו. יש אותנו שאנחנו... אותנו הגבוהים, הטובים, שיודעים מה טוב לנו, יודעים בשכל ישר מה אנחנו צריכים לעשות כדי להצליח בחיים, כדי להשיג את המטרות שלנו. ויש את המפלצת הזאת בפנים, שרק רוצה דברים ענתיים להרקע. וזה שתי דברים שונים. עכשיו, מה הקטע? שהמפלצת בפנים שאומרת, תאכילי אותי מלא שוקולדים, תאכילי אותי עכשיו עם כל ההוגה, לא יכולה לעשות כלום בלעדיכם. המפלצת הזאת אומרת לכם, בואו נעשה, אבל בלי שאתם, הבן אדם עם השכל הישר לא יקום וילך ויביא את ההוגה, יחתוך פרוסה ויתחיל להמיס, זה לא יקרה. אז אפשר לקחת את המפלצת הזאת, להכניס אותה לכלוב ולהגיד, וואלה, אני זה אני, ואני יודע מה טוב לי, ואני שלום בחיים שלי. ואתה חמוד, חמור, כי הוא ממש לא חמוד,
תשב בכלוב ותשאר שם. כן, קיצור, זה מלחמה יומיומית מהדברים האלה, אבל לדעת הכי חשוב, תעשו דימוי בראש וממש תעצמו עיניים, דמיינו. יש אתכם השכל הישר ויש את המפלצת שאומרת לכם לעשות את כל הדברים שאתם יודעים שאתם לא צריכים לעשות, או יודעים שאתם כן צריכים לעשות. אומרת ההפך מהמוחלט ממה שאתם יודעים אתם כן צריכים לעשות. והמפלצת הזאת לא יכולה לעשות כלום בלעדיכם. היא יכולה להגיד עד מחר, או אני רוצה הוגה, או אני לא רוצה להתאמן. אבל אתם אומרים, לא, ההוגה הזאת לא טובה לי. אכלתי פרוסה, אני לא צריכה לפרק את כל ההוגה. ישבתי, ראיתי סרט, עכשיו זמן להתאמן. אתם אלה ששולטים בחיים שלכם. ויכולים בכל רגע להחליט מה קורה ומה אתם עושים. למפלצת בפנים אין שום כוח. רק אם אתם מביאים לכוח, יש לכוח. אז בואו לא ניתן למפלצת שבנו. למפלצת ההישרדותית הזאת, לא ניתן לכוח. אוקיי? היא בחיים לא תפסיקת. תמיד, תמיד, תמיד יהיה את הקול הזה שיגיד לכם, אל תעשו, כן תעשו, זה לא טוב, זה תתה, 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 פשוט שחיקו, תעשו לו ככה, לא, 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 כן, תעשו לו ככה בפנים, ולא להקשיב. אתם חזקים, ויש לכם את הכוח לעשות מה שאתם מחליטים שאתם צריכים לעשות, וכולנו יודעים מה אנחנו באמת צריכים לעשות. לא לתת למפלצת שזה לא אתם. את הקול הזה. בסדר. לקלוע. בואו נקלע. נשים את המפלצת בכלוב. זה ציד. טוב. חפירה חפירה. קיצור, הווידאו יצא נורא ארוך. לא קשור לחיים. התחלתי עם קמפה, סיימתי בה. וואי וואי וואי. טוב, נו. מקווה שאהבתם. תגידו לי ותגיבו לי. ויאללה, חברים. ניפגש, נשתמע, נשמע, והתגובות שלכם שתינו נורא מחזקים אותי, גורמים לי להמשיך לעשות סרטונים. אני אוהבת שאתם אוהבים. מקווה שאהבתם. תגידו לי.